אז נעים מאוד, לי קוראים אורית קרניאלי מילר, וזאת מרים גולדברד המפורסמת, שמעתם בהרצאה הקודמת. ואנחנו היום ככה... אנחנו היום נדבר קצת באמת וניתן תוקף לדברים גם שאבי דיבר עליהם מקודם, מתוך הדיאלוג המחקרי של שתינו. כשלשמחתי הרבה ניגשה אליי בחורה צעירה, כשהייתי עוד באוניברסיטת חיפה, בבריאות נפש קהילתית, ואמרה לי, יש נושא שאני רוצה לחקור. זה מה שאנחנו הולכים לחקור. ואמרתי לה, מעניין, לא בתחומי המחקר שלי, מתאים לאיכותני, אבל בואי נראה, איך את כותבת, מה את כותבת, איפה זה מתיישב. זה גם מתחבר לזה שאני דוקטור לעבודה סוציאלית, אז זה התחבר לי ככה למקום הזה. והיא כתבה טוב, כתבה ברמה גבוהה, והסטודנטים שלי יודעים שאני דורשת. ובעצם הספר המקסים של נעמי ומקס מדבר הרבה יותר על הדיאלוג בינינו, על הדיאלוג והרפלקציה והתהליך של החיבור בדיוק בין המקום המאוד מאוד אישי למקום המקצועי, למקום המחקרי, והניסיון להביא את הדברים ביחד. היום אנחנו מדברות, שם דיברנו על מאחורי הקלעים, זה הפרק, והיום אנחנו קצת מדברות על הפרנט, על השלבים האלה, על התהליכים שסטודנטים לעבודה סוציאלית עוברים, ובעצם על התפקיד של הליווי והתמיכה שלהם כאן. אז מרים פותחת. אז שלום לכולם. קודם כל, אבי, איפה אתה? אני אסגור איתך חשבון אחר כך, איפה שלא תהיה. ואני מאוד שמחה להיות כאן, יחד עם אורית. בעצם אבי מקודם הזכיר את העניין של החריגות, על שבעצם שאלו אותו אם הוא חריג, איך זה יכול להיות, ובעצם הוא מאוד צודק שהוא לא חריג, ממש לא, גם לא אני, ובעצם אנחנו כבר יודעים שאחוז מאוד מאוד משמעותי של סטודנטים ואנשי מקצוע מתמודדים עם איזושהי מגבלה נפשית, בעצם באותו מידה או אפילו יותר מהאוכלוסייה הכללית. למשל באיזה מחקר שנערך בשני מרכזים לבריאות הנפש באנגליה, בממוצע איזה כסביבות 50% מהמשתתפים סיפרו שיש להם איזשהו ניסיון אישי בבריאות הנפש. כשאנחנו מדברים על צוותים שכללו עובדים סוציאליים, רופאים, אחיות, פסיכולוגים, כלומר מכל קשת המקצועות הטיפוליים. גם מחקר שהתמקד ספציפית בסטודנטים לעבודה סוציאלית, אז למשל למעלה משליש דיווחו על סימפטומים של דיכאון, דיכאון משמעותי, קרוב ל-40% דיווחו על מחשבות אובדניות, כל זה במהלך הלימודים, כשלמעלה מ-10% אף ביצעו איזשהו ניסיון אובדני במהלך הלימודים, והסטודנטים גם נחשפו לאירועים טראומטיים רבים, קשים, כמו פגיעות מיניות, פגיעות פיזיות, וחלקם אף התמודדו עם PTSD כתוצאה מכך. אז בעצם הנתונים האלה לא אמורים להפתיע אותנו, אנחנו כבר מכירים מהספרות את מושג המטפל הפצוע, שבעצם הגיע עוד מהמיתולוגיה היוונית, הוא מיוחס לחיירון שהיה איזה קנטור יווני שהייתה לו יכולת על-טבעית, ממש בלתי רגילה, לרפא אחרים, אבל הוא בעצמו סבל מכאב היום שלא היה ניתן לריפוי. בעצם הלמידה של המטפל הפצוע היא מתייחסת למטפלים שהופכים את הכאב והקושי האישי שלהם לכוח ויכולת על מנת לסייע ולטפל באדם אחר. בעצם המטפל הפצוע לא מתמקד במידת הפציעה, במידת הכאב, אלא באופן ובשימוש של המטפל, באופן והשימוש של המטפל הפצוע של האדם, בכאב שלו על מנת לטפל באדם אחר. אבל בעצם המעבר, הדרך וההתפתחות בעצם ההתמודדות עם איזושהי מגבלה נפשית אל עבר מטפל שגם יכול להשתמש בכאב ובקושי הזה, זה לא משהו פשוט. אנחנו כבר יודעים עד כמה משמעותי תהליך ההתפתחות המקצועית בקרב מקצועות טיפוליים, ועל כמה אירועי חיים יש להם השפעה על תהליך ההתפתחות המקצועית הזאת, כשבעצם התמודדות עם מגבלה נפשית זה כמובן אירוע חיים קשה ולא פשוט שדורש התייחסות. בעצם במקצועות טיפוליים הסטודנטים, כמו שכבר אבי הזכיר, נחשפים כבר במהלך הלימודים, גם בקורסים התיאורטיים, לכל מיני נושאים של בריאות נפש ופסיכופתולוגיה, אבל גם במסגרת ההכשרה המעשית, כבר באופן, בפרקטיקה, נחשפים לנושא, מתחילים לעבוד
בתחומים האלו, ובעצם האינטראקציה בין החומר התיאורטי, ההכשרה המקצועית בשדה, וההתנסות האישית של הסטודנטית, ההתמודדות שלו עם המגבלה הנפשית, יוצרת כל מיני מורכבויות ואתגרים נוספים שאנחנו צריכים לשים עליהם את הדעת. אז בעצם, למרות שהתופעה הזאת, אני נקרא לזה תופעה של מטפל שהוא גם מטופל, של אדם שמתמודד עם מגבלה נפשית שהוא גם מטופל, זה לא תופעה חדשה, ולמרות החשיבות בתהליך ההתפתחות המקצועית, בעצם אין המון מחקר שעוסק בתהליכי ההתפתחות האלו. אז זה הסיבה שבעצם אני ואורית במחקר שערכנו, בחרנו ללמוד ולהבין גם על האתגרים והמורכבויות של הסטודנטים לעבודה סוציאלית שמתמודדים עם מגבלה נפשית, וללמוד על האופן בו הם תופסים את המעבר מזהות של מטופלים לזהות של מטפלים מטופלים, כמו שקראנו לזה, Therapy Patients. אז באמת המחקר היה בעצם מחקר איכותני, כשהרעיון הוא בעצם לבוא ולשמוע את האנשים עצמם, ולשמוע סיפורים שונים ולאסוף אותם ביחד בשביל ללמוד על תפיסות, על חוויות, על רצונות, על צרכים, על מכשולים, על מגבלות. הרעיון הוא באמת לשמוע את הקולות האלה, לראות מה משותף ומה שונה בשביל להבין מה מערכת היחסים ביניהם ומה המשמעות של להיות סטודנט לעבודה סוציאלית שמתמודד עם מחלה נפשית. אז אוכלוסיית המחקר למעשה כללה 12 סטודנטים שהם מתמודדים עם איזושהי הפרעה פסיכיאטרית בגילי 25 עד 45. הם הכירו בעצמם, זאת אומרת זה לא שמישהו הפנה אותם ואמר הם ככה וככה, אלא הם עצמם אומרים זה מה שאני ועם זה אני מתמודד, בין אם זה עם דיכאון, הפרעת אכילה, מניה דיפרסיה. 90% מהם נטלו טיפול תרופתי, גם כמובן בתקופת הלימודים, ורובם היו בטיפול רגשי בכל התקופה הזאת. בעצם תהליך ניתוח הנתונים הוא תהליך מאוד ארוך ומעמיק של דיאלוג גם בינינו, וגם דיאלוג בעצם עם הנתונים עצמם שעלו, כדי לנסות ולזהות מה התמות המרכזיות שעולות שם, מה התכנים שנמצאים, מהו, וזה קצת מופיע בספר, מהו של מרים ומהו שלהם, מהו שלי, כי מנסה לגונן אולי על סגל, ומה באמת קיים שם. אז חלק מהתהליך ביכולת או בניתוח איכותני הוא בעצם דיאלוג וחשיבה ובדיקה מעמיקה יותר של מה אתה חושב, כדי באמת לנסות ולזקק מה בעצם המרואיינים שלנו אומרים. אז אם נסתכל על הממצאים, הדבר המרכזי שעלה זה שהיה כל הזמן איזשהו עיסוק מתמיד ומעבר בין המקום ככה, החלש, הפגוע, החולה, המתקשה, המאוד מאוד אישי וכאילו זה אני, לבין המקום המאוד חזק, מתחזק, מקצועי, בריא והחלקים האחרים שבעצם מסתכלים על עצמי כן, מישהו שמסוגל, שיכול, שנמצא שם. ולמעשה הייתה איזשהו שיח על השני כיסאות האלה והאם אפשר לשבת עליהם, ואני אביא ציטוט שמדגים את זה. אני חושבת שכל התואר שלי הייתי בתוך הסיטואציה, המתח הזה, מטפל, מטופל. ומה זה החיה היוצאת דופן הזה של מטופל שהוא גם מטפל? ואם בכלל אפשר, או אם זה פייר נגיד למטופלים שלי, שאני המטפלת שלהם ואני בעצמי מטופלת. וכל הזמן הייתה לי את השאלה הזאת בראש, כי גם רוב הזמן הייתי בטיפול כזה, או בטיפול אחר, או במסגרת כזאת או באחרת. תמיד כשאת יושבת בשיעורים, זה נורא ברור באיזה כיסא את יושבת. כיסא של המטפל, או כיסא של המטופל. יש שני כיסאות, את לא יכולה לשבת בשניהם, תחליטי. ואני? אני ישבתי בשניהם, ואפילו בו זמנית. וכמובן שלא הייתי מטופלת של המטופלים שלי, אבל כן, הייתי מטופלת בזמן שטיפלתי. וזאת הייתה חיה יוצאת דופן, ואף אחד לא דיבר על זה. לא במעבדה, לא בשיעורים, לא בכלום. אז היא מדברת על עצמה, אנחנו כמובן הכל פה שמות בדויים, היא מדברת על עצמה במקום של משהו שהוא חיה יוצאת דופן, משהו לא מוכר, משהו לא ידוע, משהו שמתבקש לזייף באיזשהו אופן ולשבת פה או פה. אין, עושים רעיון, יש אני הוא. אני לא, מה זאת אומרת אני, אבל גם אני שמה בתפקיד אחר. בעצם כשהסתכלנו על התהליך שהסטודנטים עוברים, אז ראינו 4 שלבים שהם עוברים ביניהם. השלב הראשון הופיע גם במצגת של אבי, זה בעצם הרצון הזה בכלל לגשש, לראות שאולי אני יכולה, אולי אני אצליח, אולי אני מסוגלת להיות באיזשהו אופן בעולם הזה האחר, בצד השני של המתרס. השלב הבא הוא שלב מאוד מאוד קשה שאני עוד מעט אדגים אותו, וזה שאלת שאלות והעלת תהיות, האם באמת
אפשר לשבת בשני הצדדים, בשני הכיסאות האלה, ומה המשמעות שלהם. השלב היותר מאוחר, שזה השלב השישי, שלישי, זאת תהיה הבנה שמטפל יכול, שמטופל, יכול להיות גם מטפל. והשלב הרביעי זה בעצם ההכרה ביתרונות האלה של להיות מטפל שהוא גם מטופל. אז באמת השלב הראשון מתחיל הרבה לפני הלימודים, אחרי איזשהו משבר נפשי, כשבעצם מתחילים לבדוק את השטח ולנסות להבין. מתנדבים, אם זה כחונכים, שזה היה הצעד ראשון פה שדואר, כמדריכים או בכל מיני פעולות. והפעולה הזאת אומר לנו ככה. זה התחיל בעצם מזה שבמשך תקופה ארוכה התנדבתי במועדון חברתי לאנשים עם הפרעה נפשית. זה היה אחרי האשפוז. והגעתי למסקנה שכדי לצאת מההשתבללות הזאת פנימה, אני צריך לגעת באנשים אחרים, לדבר עם אנשים אחרים. ואחרי קצת וכמה גישושים, הגעתי להתנדב במסגרת של בריאות הנפש. זה היה המגע הראשון שלי אי פעם עם אנשים שמאובחנים עם איזושהי בעיה נפשית. עד אז כל העולם הזה היה כאל נעלם. ברור לנו כשאנחנו מקשיבים לציטוט הזה שיש כאן שני מרכיבים. הדבר הראשון זה זה שזה היה המגע הראשון שלך עם אנשים שמתמודדים עם מחלה נפשית. אז לא פגשת אותם, בעצם אתה היית שם, באשפוז, רגע לפני. מתחיל הדיבור הזה של ההפרדה בין אני לבינהם, בין מה זה האנשים האלה והאם אני בכלל יכול להיות מסוגל להיות שם, האם אני יכול לצאת מההשתבללות של עצמי, לא להיות במקום הזה הקטן והתמוך, אני בעצם לא הולך למקום הזה באיזשהו אופן בשביל עצמי. אני הולך למקום המטפל כי אני רוצה לראות ולהוסיף לעצמי עוד מרכיבים או עוד מימדים או עוד תפקידים שונים, וזה צעד נורא נורא חשוב כי הוא בעצם מאפשר את הנגיעה והוא מאפשר את המעבר. השלב השני הוא כבר קורה בתוך הלימודים, בתחילת הלימודים, לפעמים בהכשרה המעשית, בכל מיני סיטואציות טיפוליות או סמי-טיפוליות ובהתמודדויות, כשמתחילים לשאול באמת שאלות על המיקום האישי, על השאלה הזאת האם באמת אפשר להיות גם וגם. אני חושבת שההשפוזים שלי הם היו אירוע מאוד ככה מטלטל במהלך הלימודים, כי להתאשפז היה מאוד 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 קשה. זה מאוד שם אותי בשאלה של מה אני עושה? אם אני בכלל יכולה ללמוד את המקצוע הזה, אם ראוי, הרגשתי מאוד אשמה וגם תלושה ולבד. כי מצד אחד את לא רוצה יותר מדי לחשוף את זה, שאת עכשיו באשפוז או מקבלת עזרה, שזה משהו שאנחנו צריכים לתת עליו את הדעת, שאין את השיח הזה ואת הלבד הזה בתוך דיאלוג כזה. ומצד שני, זה בא בהתנגשות עם תכנים שלפעמים של הלימודים, כל מיני דברים שעולים. ואני חושבת שאני בעיקר הרגשתי במהלך ההשפוזים שלי שאני קצת משחקת. שאני קצת לובשת מין מסכה כזאת של סטודנטית, מקצוע טיפולי, ואני בעצם על מי אני עובדת? אני המטופל, אני לא המטפל. כל פעם עלתה לי השאלה הזאת, באיזה צד אני? על איזה כיסא אני יושבת? והרגשתי ממש אשמה. בעצם המעבר הזה בין הצדדים השונים, הצד החלש, הפגוע מול הצד החזק, יוצר תחושה מאוד ברורה של פקפוק, של זיוף, של קושי, של משהו אחר שאתה מביא שהוא לא אמיתי, שהוא לא באמת מה שצריך לשבת שם, או מי שצריך לשבת שם, או מי שצריך להיות. והשקר הזה גם מקבל עוצמות נורא נורא גבוהות, השקר מקבל עוצמות נורא גבוהות כי אין שיח, אין דיאלוג על זה. אין את הדיבור על זה שמותר ונכון, וזה קורה שיושבים בעצם בשני הכיסאות האלה, גם לפעמים בו זמנית. אז אתה מאוד מביא את עצמך ותהליך הטיפולי כמטפל, ואז פתאום, כאילו בתוך כל המשבר, להביא את עצמך, זאת לא בדיוק אופציה. כי אתה רוצה לבוא ולגרום לאנשים להאמין בשינוי ולהחדיר בהם מוטיבציה, ואני כאילו אמרתי, אבל אני לא מצליחה לעשות את השינוי בעצמי, אז מה, אני צבועה כאילו? על איזה כוחות אני מדברת? לי אין כוחות. ממש משבר כאילו בתוך ההכשרה מהן. אני לא יכולה לדבר איתם, כאילו לי אין שבב של התלהבות. הרעיון שאתה צריך להגיד משפטים נכונים ויפים ולהיות אמפתי ולפתח ולתת כוחות ולזה, לא מרגיש נכון, לא מרגיש אמיתי, לא מרגיש משהו שאדם מסוגל לעשות כשהוא בעצמו נמצא בדיוק באותו מקום ובדיוק באותו הקושי. והשלב הזה תופס הרבה מאוד אנרגיה רגשית ואישית ומחשבתית ותחושה כזאת של חוסר פניות גם למי שנמצא מולך, כי זה יש פה הדהוד פנימי מאוד מאוד גדול ומאוד מאוד רחב.
בשלב השני בעצם הסטודנטים עלולים להיות לא פנויים רגשית למטופלים שיושבים מולם. הם מתקשים מאוד להפריד בין הסיפור שלהם, של המטופל שלהם לבין הסיפור שלהם. הם משליחים את הסיפור שלהם עליהם. הם מתקשים מאוד להאמין בעשייה שלהם, בצורות טיפול מסוימות שלא עבדו איתם. משהו ככה שלא מסוגל לראות את הכוח ואת היכולת לעשות משהו שלא התאים להם. הם מתקשים לפנות לעזרה ולדבר, וזה באג מאוד גדול שלנו. זה שלב מאוד מורכב שהסטודנטים צריכים לעבור אותו, בשביל להיות מסוגלים לעשות את ההפרדה ואת ההבדלים בינם והדמיון ביניהם ובין המטופלים, וכדי להיות בעצם מסוגלים להתמקד ולעזור למטופלים שלהם עם הצרכים הספציפיים שלהם, וגם לצד זה לזהות מתי הם זקוקים לעוד איזושהי עזרה או לעוד איזושהי מערכת תמיכה, כדי שהם יוכלו לעשות את העבודה שלהם. אז פתאום הבנתי שכן, אני יכול להיות שם בשביל מישהו, והעיניים שלי לא רק מבקשות עזרה, אלא גם מנחמות ונותנות עזרה. אז בעצם השלב השלישי בתהליך מתרחש בדרך כלל באמצע הלימודים, כשהסטודנט מצליח להתרחק מהסיפור האישי שלו, בעצם להתבונן עליו מבחוץ, והצד הזה מאפשר לו להיות יותר פנוי לסיפור של האדם שיושב מולו, למטופל. בעצם התהליך הזה, ההתבוננות המרוחקת הזאת, מאפשרת לסטודנט להתחיל לקבל את עצמו כמטפל וגם כמטופל במקביל. חשבתי על איך אני אשב מול מישהו ולא אתן למה שעובר עליי לעבור אליו. זה לא כאילו, אני לא רוצה להרוס מישהו. כאילו אני יודעת שאני לא אהרוס, אבל מהבחינה של האם איך שאני אתנהג, האם זה ישפיע עליו לרעה בגלל מה שאני מתמודדת איתו? אני לא חושבת שאני אוכל למחוק חלק מהאישיות שלי, שזה ההתמודדות עם המחלה הזו. זה משהו שאני הולכת להתמודד איתו כל החיים, כל הזמן, ואני לא רוצה לדפוק למישהו את החיים בגלל שאני מתמודדת עם המחלה הזו. בעצם טליה, שם בדוי כמובן, היא מספרת מצד אחד על הפחד שלה והחשש שלה לפגוע במטופל, ומצד שני יש לה פה איזושהי אחריות אישית לעניין. אחריות אישית לאחריות מקצועית, כלומר היא יודעת שהטיפול והמפגש עם האדם השני הוא קודם כל עבורו, לא בשבילה, והיא לא יכולה לעשות לו נזק. יש פה איזושהי הכרה שהחלק המטופל תמיד יהיה אצלה, אבל היא לא צריכה להעלים אותו. כלומר, הפחד קיים, אבל הוא לא משתק. יעל מספרת שכאשר עשיתי הצגת מקרה והצגתי באופן כנה ואותנטי דילמות וקשיים שהיו לי, כמו גם תכנים אישיים, לא נחשפתי לגבי עברי, אבל גם לא היה לי צורך בכך. חשתי שאני מביאה את כולי, את החלקים החלשים וחסרי העונים שלי, יחד עם החלקים החזקים ובאופן אינטגרטיבי. הבאתי התלבטויות, משאלות, קשיים, וגם יכולות ותשוקה עזה למקצוע באותה הצגת מקרה. וכל זאת שוב, בלי בהכרח להיחשף. אני חשה כי אותה דרך שהבאתי את עצמי הייתה משמעותית במיוחד, כיוון שלא היה לי צורך בכותרות של העבר או המחלה על מנת לבטא את אותם חלקים קונפלקטואליים שבי. בעצם מיאל מבטאת פה את היכולת להביא לידי ביטוי את שני הצדדים, גם את החלק החזק, הבריא, וגם את החלק היותר חלש וכואב, אבל באיזושהי מין תחושה של שלמות, כלומר היא לא מרגישה שהיא צריכה, גם בחשיפה, זו חשיפה מבוקרת ובשליטה, לא איזושהי עקזה חוצה בעצם של כל תולדות המחלה. בעצם, והתהליך הזה של הכרה, אבל בעצם זה לא הדבר היחיד, ההתמודדות היא לא הדבר היחיד, היא רק חלק, היא מאפשרת בעצם בסופו של דבר ליכולת להיות מטפל ומטופל במקביל. אז בעצם השלב הרביעי בתהליך מתרחש בעצם אחרי שבאמת הסטודנטים כבר הכירו ביכולת שלהם להיות מטפלים ומטופלים במקביל, אבל הם גם מבינים שיכול להיות יתרונות לכך שהם מטפלים ומטופלים במקביל. זיואל נותן לנו ככה דוגמה. אני מרגיש וגם יודע כמה הדברים האלה עזרו לי ספציפית מבחינת המקצוע שלי. אני יכול להבין כל מיני דברים, או לראות דברים מזוויות שפחות באות בטבעיות. קודם כל, להיות אחד מהם, כאילו להיות מטופל בבית חולים פסיכיאטרי, להיות גם מטופל במחלקות היותר סגורות, ולהיות אחד מהם מאוד עזר לי. זאת אומרת, הם בני אדם כמונו בסופו של דבר.
בעצם המעברים של הסטודנטים בדיבור ביניהם כמתמודדים ואנחנו כאנשי מקצוע, אבל בעצם יחד עם זה שהוא מכיר שהוא גם יכול להיות חלק מאוכלוסיית המתמודדים, בעצם מראה איזושהי הבנה כזאת שהוא יכול להיות גם וגם, כלומר לצד החלק המטופל יש לו גם את החלק המטפל, והוא יכול להיות גם שם וגם שם, אבל בעצם ההתבוננות על החלק המטופל נעשית באיזשהו כובע של איש מקצוע, איזושהי הבנה והכרה של הניסיון האישי ולחוויות ההתמודדות האישיות, יש יתרונות ומשמעות, ובעיקר מאפשרת לראות את האדם כאדם ולא כמחלה. ובעצם השימוש בניסיון האישי הופכת להיות כלי בתוך ארגז הכלים שלו כאיש מקצוע. אז בעצם אם אנחנו ככה מסתכלים ומנסים לאסוף את מה שראינו, אז אנחנו מדברים על זה שיש ארבעה שלבים, ובשלב הראשון יש את הגישוש, את הבדיקה, את ההתקרבות, את האופציה לעבור מעמדה פסיבית, עמדה שמקבלת טיפול, לעמדה שאולי מסתכלת ומתבוננת על יכולת אחרת, מתוך מקום של סקרנות, של איסוס, של חיפוש וניסיון מסוים לצאת מהמשבר. ואז עוברים לשלב שהוא שלב מאוד משמעותי, אבל מאוד קשה ומאוד מתיש. והשלב הזה של שאלות ותהיות, שלב של בלבול, של אמביוולנטיות, של תחושת זיוף. גם מי שעובריו לומד את המקצוע והוא לא מתמודד עם מחלה נפשית, שואל את עצמו הרבה מהשאלות האלה מניסיון אישי. אוקיי? שאלה האם אני ראויה, האם אני יודעת, האם אני מספיק טובה, אבל יש להם אופי ומהות טיפה אחרת שעליה אנחנו צריכים לתת את הדעת, כי אנחנו צריכים לאפשר למי שמתמודד עם מחלה נפשית לעבור גם את השאלות על הרמה המקצועית שלי ועל היכולת המקצועית שלי, וגם על מי אני ומה אני ואיך אני עובר ומתנהל בתוך המקום הזה. השלב השלישי הוא שלב של גילוי ומציאה וחיפוש גם אקטיבי של הכוחות, של היכולות, של היכולת להיות ולשבת בשני הכיסאות האלה לפעמים במקביל, או בכיסא אחד קצת יותר מאשר השני בתקופות. ויש שם איזה שהם מרכיבים של הבנה, של קבלה, של לקיחת אחריות, מתי אני צריכה לשים לב מאוד מאוד לעצמי, מתי אני יכולה ופנויה מספיק בשביל האחר. והשלב הרביעי הוא בעצם האינטגרציה המאוד גדולה, שאגב לא כל מי שמרים ראיינה הגיע לשלב הזה עדיין בתוך הרעיונות, אבל אנחנו בשאיפה כמובן שהם שם היום. אבל זה השלב הרבה יותר אותנטי שמסוגל להחליט מתי הוא מוציא את החלקים האלה ומתי הוא מוציא את החלקים הנוספים שנמצאים אצלו, ושלב שמסוגל ופנוי להתפתחות המקצועית. וזה ככה השביל שדיברתי מקודם, כולם עוברים, אני היום ראש החוג לחינוך רפואי בבית ספר לרפואה, אנחנו עוברים עם הסטודנטים את התהליך של ההתפתחות של זהות מקצועית ולחפש את עצמך ומה אתה יכול ומה אתה לא יכול, כולם עוברים את התהליכים האלה באיזשהו אופן, אבל אנשים שמתמודדים עם מחלה נפשית, שאגב נמצאים גם אצלנו בבית ספר לרפואה, אבל כמובן גם במקצוע טיפולים אחרים, יש להם עוד שביל בצד שהם צריכים לעבור, והם מתחילים מאיזושהי עמדה יותר פגיעה ויותר קשה. וזה המקום שלנו כסגל גם לבוא ולהגיד, רגע, אני רוצה לעזור לך, אני רוצה לפתוח את הנושא הזה. זה קיים. שני הכיסאות האלה, או לשבת בשניהם, זה קורה. בואו ננסה לראות איך אנחנו מחברים, איך אנחנו מתמודדים עם זה, כדי שתוכל גם לעלות על הכביש הראשי ולעבור גם את התהליך שאתה צריך לעבור שם בצורה בטוחה, בצורה נוחה ובצורה מאפשרת. אז אחד הדברים החשובים אני חושבת שהיינו רוצים שתיקחו, זה שעצם קיומה של מגבלה נפשית זה לא מה שהופך את הסטודנטים לבלתי קשרים למקצוע. מה שבאמת משמעותי זה האופן שבו מתמודדים עם המגבלה, והאופן שבו מצליחים להתפתח כאנשי מקצוע שרואים, שמצליחים לראות גם את העצמי, גם את האחר, אבל בעיקר להבחין בין השניים. בעצם למנחים, למרצים, למדריכים, יש תפקיד מאוד מאוד משמעותי בתהליך הזה, גם על מנת לסייע בעיבוד הרגשות שעולים תוך כדי, וגם בשביל לסייע להם לעבור את זה באופן מיטבי, גם בשביל הסטודנט, אבל לא פחות חשוב, בשביל המטופלים שלהם. אנחנו בפינג פונג שלנו, אבל אנחנו מסיימים. אז בעצם אנחנו רוצים, בעצם אחד המסרים המרכזיים זה קידום שיח של אחריות אישית ואחריות מקצועית וליווי הסטודנטים בתהליך הזה לאורך השנים, וליווי גם העובדים. קידום ההבנה שיש מחויבות לטפל בעצמי שכדי שאני אוכל להיות מסוגלת ופנויה לאדם האחר, ואנחנו באמת עושים את זה היום בכל המקצועות הטיפוליים באופן כזה או אחר. לאפשר כחלק מההכשרה שיח פתוח
על מוגבלות נפשית בקרב אנשי מקצוע, על הקושי, על המשמעות של זה, אבל גם על היתרון והכוח ומה שזה יכול להביא. לעזור בזיהוי מצבים שבהם הסטודנט כן נמצא באיזושהי מצוקה, ואז הוא לא פנוי למטופל, הוא לא פנוי לעבודה שהוא צריך לעשות, וזה בסדר, רק צריך לקחת צעד אחורה ולקבל עזרה ותמיכה, בין אם זה מתוך האוניברסיטה ובין אם זה מחוץ עליה, ולהבין שמדובר בתהליך שיכול בסוף לעזור לפתח ולהתפתח לאנשי מקצוע מצוינים, אותנטיים ומקצועיים. תודה רבה. סליחה. אז רגע לפני התודה רבה, ממש שנייה, אני רוצה לסיים באיזה קטע אישי שכתבתי לפני מספר חודשים, ובאמת בזה אחרי זה נסיים. קצת מתרגשת. זה אף פעם לא נהיה יותר קל להסתובב בפיג'אמה של בית חולים פסיכיאטרי ולשמוע קול שואל מאחוריי, את היית העובדת הסוציאלית שלי, נכון? ולקחת נשימה עמוקה ולנסות לשים בצד את המבוכה וההתמודדות האישית רגע בצד בשביל לענות בפשטות בלי לגמגם שכן ושעברתי איזשהו משבר והגעתי לכאן לקבל עזרה ולחזור לעצמי ולהוסיף שכל אחד צריך לדעת לפנות לעזרה כשצריך גם אם הוא איש מקצוע וזה בסדר אז אני מנסה לזכור ולהזכיר לעצמי שזה שאני עכשיו מתמודדת עם משבר נפשי לא מעיד רמת המקצועיות והמסוגלות שלי כעובדת סוציאלית אלא האופן בו אני בוחרת להתמודד ולנהל את המשבר. ואני מקווה שהצלחתי להעביר את המסר הזה גם אליו, למרות הסיטואציה המורכבת. כי בעצם כל אחד נע בזמנים שונים של החיים בין זהות של מטופל לזהות של מטפל, לא רק בהקשר של בריאות הנפש. זה לא איזה משהו סטטי, זה פשוט חלק מיותנו קודם כל ולפני הכל בני אדם. תודה רבה.